אבום, הייתי רוצה שתפרט לציבור את החזון שלך. החזון שלי זה להביא את הטכנולוגיה המתקדמת ביותר ברשותנו, של ברשות האנושות, ולהכניע אותה לרצון ולשביעות רצון הפרט, כדי שהפרט יצמח כאי פעם בתולדות האנושות, כדי שהדמיון של הפרט, זאת אומרת החיבור בין המורשת הביולוגי שלו וההתנהגותי והחווייתי שלו, יחד עם הנסיבות ויחד עם האפשרות שבעידן הזה שיכול להתבטא, ולא רק להתבטא, אבל גם להתחבר עם אנשים אחרים, לממש ולהמחיש את הדברים שלא היה אף פעם. אני חושב שהכיוון הזה לתוך היקום האינסופי הוא הרצוי והנבחר, ומה שחתרנו כבר הוגי דעות בעבר הגדולים, שעל בסיס דבריהם וחזוניהם אנחנו בנינו את המערכות הדמוקרטיות, אנחנו צריכים לקדם, אבל בשיטה אחרת. אז אנחנו צריכים לחתור למטרה האידיאלית שאנחנו מוסכמים עליה, אבל עכשיו בשיטות שונות, במין טק אחר שמשתמש בחוקה למען הפרט, לחייב את השלטון, לשרת את הפרט, למדוד את התועלת של השלטון, ולפי שיטת מדידה מדויקת, לפי רצון הפרט, לפי סביות הפרט, ולפי מגילת זכויות הפרט. אברום, בתור מי שמסתובב הרבה בעיר, בשווקים, מדבר עם אנשים, האנשים היום רוצים שמשהו יקרה. כל הזמן יהיה ציפייה למשהו גדול שיקרה. אני חושב שאתה יכול להביא את המשהו הגדול הזה שכולם מחכים. השאלה איך מורידים את זה לפועל? אפשר להביא את זה לידי ביצוע בגלל שכבר יש מפה, יש כבר ציפייה, יש כבר תבנית, צריכים פשוט ללכת לפיה. הפוליטיקאים שהיו התכחשו לגורל ישראל, לגורל האדיר, דברים שמסופר ודברי הנביאים והחכמים, וממשך כל דוד הפילוסופים היהודים, שהם דגלו על גאולת הפרט והחברה הנאורה. זה לא רחוק מעצם הזהות ועצם הדת, וגם העידן של כל השלטונות הנאורות מעוניינים בקדמה, הם בעצמם הלכו לאיבוד. דוד בן גוריון, שבאמת היה הממשק בין העולם הישן שקדם לציונות וזה שבאמת בירג את הציונות לפוליטיקה בת זמננו, והוא אמר שהמורשת שלנו הוא יהיה תלוי בחזון רוחני וחזון מדיני נאור לכל האנושות. אנחנו לא יכולים להמשיך את הביזיון הזה, ביזיון לאנשים. אנשים לא יכולים לחיות כאן, אנשים טובים לא יכולים, זה לא אנשים ציונים שמוכנים לשכב על הגדר, לתת את חייהם למען הציונות, לא יכולים לשאת את הביזיון הזה, זה לא מועיל לשום דבר, זה לא ציונות כבר לפעול. המערכת המשפט הוא לקויה, הוא מושחת, החקיקה לא נכונה, השיטת היישום הוא דיכוני, אין מה להתפעל. רק אנשים, יש אנשים מצוינים, יש אנשים נאורים, אבל הם משתפי פעולה עם שיטה לקויה, זה לא יכול להיות. אז איך, למה אני יכול וישראלים אחרים לא יכולים? אולי באתי מהגלות, אני מייצג את
חזון היהודי הישראלי שלא נשחט על ידי המציאות של הפוליטיקה הישראלית. מה אני יכול להגיד? אני לא יודע למה. גם חינכתי על ברכי היהדות ועל הפילוסופיה העולמית. אז יש לי וגם התרחקתי מהפוליטיקה להרבה שנים, על אף שעניין אותי והיה לי חזון פוליטי, חשבתי שבאמת בנימין נתניהו, ראש הממשלה, הוא הדמות שמצליח ומוביל וקידם את ישראל בהייטק, ושהוא יפס את האינפלציה, ושבאמת ראיתי שהוא דמות מרשים, שאני אי אפשר לעלות עליו. עכשיו השתנה קצת הנסיבות, על אף שאני מכבד אותו, וגם מכבד את ראשי ממשלות אחרים, היו אנשים, ניסו, אבל האבחון שלהם לא נכון. לא מבינים את המצב, לא מבינים את הכלים, לא חושבים שעדיין הם יכולים לעשות את זה מהבטן. אי אפשר לנהל את המצב הזה מהבטן. חייבים לבנות מערך ארכיטקטורה מנהלי, מדיני, כוללני, תוך להשתמש במרכיבים מאוד מאוד פשוטים. הדמיון הפרט ורצון הפרט והשימוש של כלים מתקדמים ביותר לבנות את הארכיטקטורה למען הפרט, תוך למדוד את התועלת לשביעות הפרט. ולדעתי זה מספיק. עוד אולי מרכיב אחד, שלא, בסופו של דבר לא יהיה מנהיג אחד. אנחנו כולנו, אנחנו נהיה מנהיגים לעצמנו, ויהיה עוצמה אישית, פרטית, אוטונומית.